הגעתם לכאן הבוקר, ירמי פינקוס וסשה דרנקר. תודה. וכמו שאמרנו קודם, הסלון האווירי בלבורז' התקננו בו, ולכן ייצרנו לנו סלון משלנו. פה בחצר, כן. נפתחנו מפגן אווירי מרשים של טיסנים. מה שהולך פה זה משהו מדהים. יש פה מכסחות דשא מעופפות ומטוס, מה זה, F-15? שלום לך, אביאם בר וגדי הללי. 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 בוקר טוב. שלום לאורן ושלום לכל הצופים בבית. אז מה זה? זה וינטילטורי ענק כאלה ש... זה לא תעיז לקרוא לזה וינטילטור. מדובר למעשה על טיסן שהוא בעצם מטוס. מדובר על טיסן סילוני, בפנים יש טורבינה אמיתית. מה אתה אומר? כן, והטיסנים הללו נמצאים בארץ כתוצאה מזה שהצלחנו להביא לארץ את אליפות העולם בטיסני הסילון. זה נקרא ג'ט וולד מאסטרס. איפה? מועצה אזורית תמר עם ראש המועצה דוב ליטבינו החליטו לאמץ את החוויה הזאת. שלום גם לך. אהלן. בוקר מצוין. בוקר טוב. קירי, זהבי. שלום. עכשיו הבוקר עוד יותר יפה. ובקיצור, ראש המועצה דוב ליטבינוב, מועצה אזורית תמר, החליט להרים את הכפפה ולהביא את האירוע הבינלאומי הזה לארץ. מדובר ב-12 משלחות שהגיעו עכשיו ונמצאים עכשיו בים המלח, מארגנים שבוע של תחרויות של טיסני סילון מהסוג הזה שאנחנו רואים כאן. אז זהו, מה באמת הפרמטרים לטיסן זוכה באולימפיאדה הזו? אז זהו, כשמדובר על טיסן סילון, מדובר על טיסן שבעצם מדמה מטוס אמיתי. ואם אנחנו מכירים F-15, הרי שכך נראה F-15. בתחרות עצמה, מה שעושים המתחרים, הם בונים אותו כמו מטוס ספציפי, ועל כך הם גם מקבלים ניקוד. שנתיים שלמות עובדים על זה המתחרים, וכך הם זוכים בניקוד, ואחרי זה גם באים להטיס אותו. ואז יש תחרות, והזוכר מקום ראשון מקבל F-15 אמיתי, או ש... לא, יש דרך אגב, חלק מהמטיסים של הטיסנים הם טייסים אמיתי, טייסים שזה המקצוע שלהם. טייסי חיל אוויר, זה אצלהם בדם. תראה איך הליפס פה בעץ. כן. תכף אנחנו נכנסה גם... מחי, תספר לנו קצת באמת על הדגמים שיש פה. בואו נדבר רגע על הדגמים שישנם. ראינו את טיסני הסילון שיהיו בתחרות במנחת מצדה, כמו שאמרנו, תחת החסות של מועצה אזורית תמר וראש המועצה דוב ליטבינוב. כאן אנחנו רואים את הסקשן, שהוא החלק של הטיסנים הרגילים נקרא להם. זה גדול כמעט כמוך, לינוי. תגיד רגע, זה יודע לעוף, המקסיכה. אתה רומז שאני שמנה, אני יודע. חס וחליל, הרמסי שאת מאוד מאוד קומפקטית. מה זה? זוהי מכסחת דשא מעופפת. זה קיט שבניתי לבד. והיא משתתפת באירועים עם אבי החל מ-2004, כמעט בכל אירוע שיש בארץ. איך? המכסחת הזאת עפה. כל הגוף הזה זה בעצם פרופיל של כנף, ועם הדחף של המנוע נוצר עינוי, והדבר הזה עולה לאוויר. כאן על פניו אנחנו רואים את הכימותים של הציפוי וכו', אבל למתבונן מהקהל, הוא רואה מכסחת דשא. מי שמתבונן מרחוק, אתה יכול ללכת עם זה בצורה כזאת, וכאילו לכסח את הדשא. איזה גובה זה? והרוב, זהו. זו שאלה שלא שואלים טיסנאי אף פעם. זה אף לכל גובה שתבחר. כמה סבק? כמה סיסי? כמה מהר זה יודע לעוף? הטיסנים הללו טסים במהירויות גבוהות, בעיקר טיסני הסילון. טסים בגובה 200-250 קמ"ש. הדברים האחרים טסים במהירות 200-250 קמ"ש. לכן צריך גם תמיד לחשוב לפני. הפרוצדורה של הנעת טיסן סילון היא בדיוק כמו מטוס אמיתי. מניעים אותו וככה גם נזרים. רגע, עכשיו אני רואה פה משהו שמאוד מעניין. תראו מה זה. זה מכשפה. מה זה, עם תוספות שיער? זו מכשפה מעופפת. זו הייתה השכנה שלי. עד שהחלטנו לשים אותה בעצם על מטאטא ופשוט להטיס אותה מהבניין. ככה זה התחיל. למעשה היום הטכנולוגיה כל כך מתקדמת שאפשר להטיס כל דבר. אבל לא, אני מעניין אותי, אני אגיד, F-15 הזה, אתם שולחים אותו 250 קמ"ש, איך שולטים בו ואיך מחזירים אותו? הרי אין לכם מוניטורים כמו לצה"ל. לא, קודם כל, דרך אגב, יש מוניטורים. יש היום אפשרות לשים מצלמה קטנה ולראות את הכל אונליין. זה דבר אחד. אבל זה מתפוצץ עליך. האם אי פעם מטוס כזה נפל בשבי? לא, אבל נקווה גם שזה לא יקרה. אנחנו תמיד אומרים, הלוואי שמספר הנחיתות יהיה זה למספר ההמראות. ואז אנחנו יודעים... טוב, חברים, השאלה לכם בדוחה בתחרות, זה נראה מדהים. תודה, וכאן למקום לציין רק דבר אחד. אתם מוזמנים לראות אותנו ב-26-27 ליוני. איירשואו ענק, מנחת מצדה, בחסות מועצה אזורית תמר. אנחנו מזמינים אתכם, אתם יכולים להתקשר אלינו, 678-10-44-03. כרטיסים באדרה. אוקיי, תודה רבה. אתה גורם להתרסקויות, אורן. לא לעזוב, לא לעזוב. תהיה על זה ועדת חקירה. גמר שמחה, לילה ומאיר מזרחי מושב כפר קיש, ביתם גידיה נולדה. כמה זה שוקל הדבר הזה? במשקל של 3 קילוגרם ו-350 גרם. אם גם אתם רוצים להראות לנו תמונות של התינוקות החדשים שלכם, שילחו פרטים ותמונה לכתוב את המייל שמופיע עכשיו על המסך. בוקר, שטרודל, נקודה, ווטאבר. לינוי, את רוצה להגיד על הלומדים ביחד או שאני אגיד? אני אגיד. תגיד, אני באה בטיסנים. לומדים ביחד של קשת, מיד אחרינו קשת ומתח, המרכז לטכנולוגיה חינוכית. היום דוקטור יוסף ג'בארין יעביר שיעור בנושא המיעוט הערבי במשפט הישראלי. אנחנו ניפגש ביום ראשון הקרוב.
סוף שבוע נפלא בעצם, נראות.